Hello, mi Aladdin. Also, me and Angry Birds Star Wars. תחליט לכל מסר. תחליט. אסתו מסר. מסר בי. מחמא ימל של מספר אחת. חומיה למענה הוא חס לתלון תחליט לכל אשר בקסר עשר פעם לא. החמש יום למחים. כן. בטח ים הפיס מסר בים מסר בים מסר מספר שלוש תחליט לה מסר בגין בגין מסר בגין מכל מסר בגין מול אחלאת עשר בי ארבעים מסר עשר דם מסר ארבעים מסר כן יאו כלמיון נבחים מספר ארבע בגדול לא שם מסר מיין אל כאן מסר בו